יש עייפות החומר, צריכים להחליף שחקנים, אחרי ההצלחה של העונה שעברה, איך הוא משחזר את זה גם העונה הזו. דומים לאחור, גנטוס מרטינוביץ' המונטנגרי וחסן חילו. בעונת 2019-2020, אז היא הייתה עוד הפועל קטמון, סכנין בסיום אותה עונה, עלתה בחזרה אל פסגת הכדורגל. הם צריכים מהירות והם צריכים כדרור מאוד טוב. חילו. ביטון ינסה להגיע, אבל יש את ניקולה סאגר. הגנטוס. עכשיו המויונגה יצטרך להסתדר עם קפיטה. קפיטה עם כדור הרוחב, בידיים של הגן. אוי בבוי. איזו טעות. המויונגה עובר שם עבירה, והנה קפיטה, קפיטה במקום לבעוט כדור. כדור החופשי של נדב נידם. בנגיחה הזו. שהם ספגו. פאצ'ו. כדור זה הולך בריבונו של... הנה ההזדמנות! אוי, זה מסוכן, נידם! הנה כדור הרוחב, הגן לוקח. טאג'י, כדור טוב, ועכשיו סולומון עם 1-0 לפני סכנין! מסוכן בתוך הרחבה, הנה ההזדמנות ל-2-0! עכשיו של זיו אריה, 1 של דראפיץ', והנה הוא דוין! מקבל כעצמו, אין נבדל, אין נבדל. חלוץ, רן, חלוץ! כמה זמן ביקשת? הקבוצה של דראפיץ' נראית טוב, הקבוצה של זיו אריה הרבה פחות. תעודת כבוד לקבוצה שבעצם שינתה את פניה והלכה...